ביקשו ממני לבוא לדבר מול תלמידים, בית ספר מרחביה, בפתח תקווה. זה בית ספר שיש שם מלא משפחות של חילונים, חצי דתיים, רבע דתיים, מסורתיים. אז הילדים שם, ההורים שלהם לא מכירים כלום. יש כאלה שהם אפילו נגד. יש ילדים שהבתים התקלקלו, שהם היו חרדים פעם ונפלו וניהו אנטי. אז ביקשו ממני, הם עשו מבצע שבת. מבצע שבת, רבותיי, לראות את זה זה לבכות. אני עמדתי שם והתרגשתי. הנה נריה, השם ישמור אותו, היה איתי. לקח אותי, לא היה איתי, השם יברך אותו. והיינו שם, ורבותיי, זה לא להאמין. הוא ישב איתי במשרד ושמע את המנהל. איזה מערך, איזה עבודה, כמה הם לומדים עם הילדים על השבת, וכמה הם משקיעים. ומתנות, איזה מתנות היה שם? רבותיי, אתם לא מאמינים, מתנות על המבצע של שבת. פלטות של שבת, תנורים, זה, כל מיני. והפרס הגדול המנצח, בית מלון. לא לילד ולכל המשפחה, חמישי, שישי, שבת. משהו הזוי, השקעה, אתם לא מאמינים, לא יאומן, וכמה ספרים, וכמה לימודים, וכמה... לא יאומן כי יסופר, ולקחו אותם לבני ברק לשבתות. הוא אומר לי, עד כדי כך תבין, ההורים כאלה קשים, שבשביל שילד לא ישמור שבת שלמה, לקחנו אותם לבני ברק, לבני ברק, שיהיו אותנו בשבת, לא הסכימו שישנו שם, בואו בלילה עם האוטו, לקחו אותם, ויחזירו אותם בבוקר. תבינו על מה אני מדבר. הרב, בוא תדבר איתם, הם מאוד מעריצים אותך, הם שמרו שיעורים שלך וזה. הגעתי לשם. נתתי להם דרשה לשבת. אתם צריכים לראות, רבותיי, את הברק בעיניים של הילדים. את הברק בעיניים של הילדים ואת ההסבר, שאני מסביר להם שלשבת אין מחיר. אז אמרתי להם, תראו ששבת זה מנוחה. וינח. הקדוש ברוך הוא הביא מנוחה לעולם. מה? מה העניין של המנוחה הזאת? רבותיי, תראו שביום שישי, אני תמיד אומר, ליל שבת, תראו איך ליל שבת מגיע, נהיה שקט בעולם. אתה מרגיש שקט אחר, מסוג אחר. לא יודע, זה דממה, זה משהו אחר. אתה מרגיש פתאום, הנשמה יתרה עובדת, אתה פתאום רעב, יכול לאכול יותר, יכול לשתות יותר, יכול לישון יותר. נסה ביום חול ללכת לישון בשש בערב. אתה תתאפך כמו גריל. ליל שבת, לא צריכים לבקש. אח שלי באוויר, יושן, יותר מזה, איזה באוויר? תגידו לי אתם, מי ראה פעם, אנשים מתפללים ביום חול, מנחה וערבית, מי לא ראה? בקיץ, בחורף, מתי שאתם רוצים. מי ראה פעם מישהו נרדם בתפילת מנחה? אין. ערבית? כמעט אין. ליל שבת, מתחילים תפילה בארבע וחצי עכשיו, ארבע וחצי, ארבע ורבע. שיר השירים בארבע וחצי. תסתכל על הבית כנסת, זה שקורה, זה הנביא היחידי שנשאר באזור. כולם, זה עושה לו, או זה לא, כולם זה עונה, זה שואל, זה מתרד, זה מקשה, זה מביא ראייה מהריטבה. אתה לא מבין מה הולך שם, תגיד לי, מה קרה לכם? השתגעתם, מישהו פיזר פה איזה הפקה. לא אח שישקש להם תירוץ. זה סוף שבוע. רגע, תגיד לי, והסוף שבוע לך להגיע ביום חמישי? בוא נאמר, ביום חמישי יש לך סוף שבוע. מה קרה ביום שישי? ומה עם סוף חודש, למשל? למה אין איזה מצב, מכה של סוף חודש? תראו לכם סוף שנה, בכלל אנחנו צריכים למות. מה זה הקטע הזה? בלבולי מוח. הגיע לאדם הרגעים הגדולים של השמחה, של השלווה, שפה אתה אוכל יושן. זהו. היום צריך ליהנות, היום צריך ללוח, היום צריך לשבות, היום צריך לשמוח. שבת קודש. שבת קודש.